שלום, כאן חנוך מסול לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד בהדרכה אישית ופרטית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן היום זה ללמד אתכם איך לבצע מסכה בצורה פשוטה. אולם המסכות הוא אולם מאוד מאוד גדול, אני אלמד אתכם את הטיפים, הטריקים הכי פשוטים ותהנו. אז בואו נראה, יש לי כאן איזושהי תמונה שהבאתי קודם בתוך הפוטושופ מסכות, זה סרטון שיותר מתאים ומתקדמים פחות לאנשים שלא יודעים מה זה שכבות. אז אלה שלא מבינים מה זה שכבות, כדאי לכם לצפות בסרטונים מה זה שכבות. אז יש לנו פה כמה בעצם אופציות להכין מסכה. שלב ראשון, אני עומד על התמונה, על השכבה של התמונה, אני יכול לדעת את זה על ידי הקלקה על העין, ואני אבצע לי כאן איזשהו עיגול אך ורק על הקטע שאני רוצה שבעצם יישאר. לאחר מכן אני בא לפה, אתם רואים כאן באייקון זה 1, 2, 3, 4, אייקון 50 מצד ימין בחלון השכבות, תקליקו עליו וישירות הוא יתחום לכם את מה? את התמונה. אם אני בעצם לא רוצה את המסכה, אני יכול לעבוד על השכבה שלי שוב, ולגעת במסכה ולזרוק אותה לפח. כאן הוא ישאל אותי כאן שתי שאלות. האם אתה רוצה לאשר את המסכה? אם אני אומר לו apply, בעצם אני מאשר את החיתוך על המסכה. אני אעשה כאן כותור לזד. אם אני אומר לו כאן delete, אני בעצם אומר לפוטושופ, פוטושופ, אני רוצה את מה שהיה קודם, ואני לא סגור על זה. זה לא delete, אז הוא מחזיר לי את מה שהיה קודם. שוב פעם, אני יכול לבוא גם עם כלים אחרים, כמו נגיד לס או פוליגן או מגנטיק, אני יכול לבוא לבחור את האזור שלי, האזור הזה. אני אעשה לו גם כאן איזשהו פדר קטן, מכה שמני עשיתי לו בפדר. אתן לו פדר שאולי 98, ואני אעשה לו ישר מסכה. אז הוא חתך לי בעצם את האזור הזה עם מסכה. אם אנחנו לא רוצים את המסכה הזאת, פשוט אני שם אותה בפח, ואני יכול לחזור שוב פעם למה שהיה קודם. אפשר לעשות עם זה מיליון טריקים, מיליון דברים, אפשר בכלל לשלב עם זה כמה תמונות ביחד. יש לי פה איזושהי תמונה, בואו ניקח גם את התמונה הקטנה שלנו, וגם אותה אנחנו נגדיל. נעשה כאן קוטרול T, נגדיל אותה על כל האזור. הוא לא מגיב לי, הנה שנייה הוא מגיב. נגדיל אותה עם שיפט ועד שזה יהיה לי פרופורציונלי, ואני אבוא ואני אעשה לי כאן איזשהו חיתוך, אך ורק את האזור הזה אני בעצם רוצה, אני אעשה לו מכה שמני ואני אעשה לו קצת פדר, אולי פדר של 190 יותר גדול, ואז אני אפעיל עליו ישירות מסכה, ואז הוא שילב לי בעצם בין שני התמונות. אם אני לא מרוצה תמיד אני יכול להחזיר את זה ולזרוק את זה לפח את המסכה. שימו לב כשאתם עובדים פה, לא להיות לחוצים על התמונה, אלא להיות לחוצים על המסכה, היא בעצם אמורה להיזרק לפח. יכול לבוא לפה לעשות איזשהו אפקט אחר. לדוגמה, אני יכול לבוא לכאן, לתחום עם ריבוע אך ורק את האזור הזה. אני אעשה לו גם פדר על ידי מכה שימני ופדר, 190 שיהיה, ואז אני אפעיל עליו שוב פעם מסכה, אז הוא שילב את התמונה עם איזושהי מסגרת. טריק מאוד מאוד חשוב בעיצוב גרפי. אז זהו, עד כאן מחנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. בקרו אותנו באתר, אולי תלמדו לכם פוטושופ אונליין בצורה מקצועית, אחד על אחד מהבית, מהדרכה אישית ופרטית, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות.